עם שר הביטחון שאול מופז, האם הוא מרגיש מאוים? משחק בחול ודרך. שלום לך, שר הביטחון. מה זיהית אותי? שיט. מר מופז. אל תקרא לי ככה, תקרא לי צ'ומפי. שהם לא ידעו שזה אני. בסדר. צ'ומפי, מה ההיגיון בניסיון ההתנגשות ברנטיסי? יש לזה שלוש סיבות הגיוניות. אחת, אריק אמר. שתיים, אריק הורה. ושלוש, אני הסכמתי. מה זה? הם עכשיו מזהים אותי או חושבים שאני סינדי קרוק פורם? לא, עדיין מזהים. תגיד, חשבתם על זה שניסיון ההתנגשות יכול להרוס את כל תהליך השלום? ברור, בגלל זה עשינו את זה. מר מופז? צ'ומפי. אוקיי, סליחה. אם אתם רוצים לסכל את התהליך, למה בכלל נכנסתם לזה? יש לזה שלוש סיבות הגיוניות. אחת, בוש אמר. שתיים, בוש הורה. ושלוש, אריק הסכים. והדברים האלה שאנחנו אומרים ומנסים לתרמרן ביניהם באזור הזה, זה אזור רגיש עם תהפוכות. אדוני השר, מה? ולכן אנחנו לוקחים את האחריות. מה אתה עושה? חושבים שאני שושנה דמארי? לא, לא, זה ממש נראה אתה. תגיד, למה נכשלה הפעולה? באשמת התקשורת. מה זאת אומרת? הבאתי איתי לכאן את מפקד המסוק שירה את הטיל, כרס טייס. הטייס הזה התראיין לפני הפעולה בחדשות, ושמו את הקשקוש הזה על העיניים שלו, ושכחו להוריד את זה. בגלל זה הוא לא ראה לאן הוא יורה. אתם אשמים. גש לרונית רפשת, עשי לך את זה בלייזר. מר מופז? צ'ומפי, אני מבקש, אמר לך שרוצים להתנקש בי. אתה ממש מפחד מהחמאס, אה? אתה ממש מפחד מהחמאס. אה? נשמע שאתה ממש מפחד מהחמאס. איזה חמאס, הם לא מזיזים לי את השמואליקו. אז ממי אתה פוחד שיתנקש בך? המתנחלים, אתה לא קורא עיתונים? תגיד, אם אני יוציא לעצמי את המוח, הם יחשבו שאני רובי ריבלין ויעזבו אותי? אין לי מושג, אבל תודה רבה לך. תודה רבה לך על הרעיון המרק. שם, שם ראיתי קשת בענן. אולי זהו שם, שם. בראבו! ואותם ואותיי, יונתן גפן. שאלתי מה שלומך. תגיד, למה נשים קונות ויברטור? סליחה? ביקשתי מאבא שיקח אותי להופעה של פיפשו, אבל אבא אמר שזה לא מתאים עכשיו. למה נשים קונות ויברטור? כשתהיה יותר גדול, תדע. עומרי, הכנסת הזאת עובדת 100 ימים, איך אתה מרגיש? כמו חרא על הכביש. היי, תמיד ששואלים אותי ואת החברים שלי איך אתה מרגיש, אז אנחנו עונים כמו חרא על הכביש. יש חרזוז. שמעו אותך אומר שלא תפנו מאחזים בכלל, זה נכון? כן, גם יפנו וגם לא יפנו. לפעמים כשאני אומר את המילה הרבה פעמים אני לא מבין אותה, שהיא מצחיקה אותי. יפנו. אבל רגע. יפנה המקדש. עומרי, איך זה יכול להיות שגם יפנו וגם לא יפנו? תשאל את אבא שלי, שמעתי אותו אומר לאנשים עם האלה, עם הזקן, שלא יפנו. ושמעתי אותו אומר לבוש שכן יפנו, אז הבנתי שיפנו ולא יפנו. תגיד, למה לוקחים ויאגרה? מי בעד הצעת החוק? רגע, אני צריך להצביע. עומרי, מה אתה עושה? אני אסור להצביע במקום אנשים אחרים, אז אני מצלב את הידיים שלי, ככה אני מצלב אותם. אתה צודק, באמת אסור להצביע. אז מה, יש ילדים אחרים שעשו את זה? יופי, אז יפה שאתה מתאפק. אני רוצה לשאול אותך בקשר לניסיון החיסול של רנטיסי. עומרי, מה עשית? זה לא אני. אז מי זה? לא יודע. זה לא אני, אתה לא תגיד לאבא שנכון שלא נספר את זה? נכון, תגיד שלא נספר. לא, אני מבטיח. אני לא אספר לו, אבל יכול להיות שהם יגלו לבד. עומרי, מה אתה עושה כל הזמן? מה? לא עשיתי שום דבר. חבר הכנסת שרון. זה לא אני, זה לא אני. זה הוא. תודה רבה, עומרי. איפה הם? עכשיו באתי. ברכות על הספר החדש. שאול מופז, אמיר פרץ ועוד רבים וטובים. מדי יום הם יערכו כאן מבחן לאחד מהאנשים הללו, ובעוד שבועיים בתוכנית סוף העונה הם יבחרו את המבצע השיר, מבצע שיר הסיום. הנה האודישן שערכו היום צוות או נפסיק לשיר למועמד הראשון. גבירותיי ורבותיי, לא נפסיק לשיר עם צביקה הדר. תגידו לי חברים, האודישנים האלה משפיעים עליכם? לא, אני לא חושב. היי, עליכם! הבנו שלום עליכם! די, נו באמת, משפיעים עליכם? הם משפיעים עליכם, גם משפיעים על פיטה, וגם על קצת עוגיות. בבקשה, מועמד הראשון!
לא, תבדקי שיהיה קונקשן. כן, שלא יהיה דילי, שלא יהיה דילי. ערב טוב. ערב טוב. שלום לך, מה הכנת לנו? אתה הכנת! אוקיי. כן. מתי אנחנו מתחילים? רגע, מה זה הדחקות? אני מבקש, יש כאן אווירה של דחקות. בואי נשתלט. בבקשה. מתי מתחילים? אני מתחיל. בבקשה. מה אתה מלחיץ? מה אתה ממהר? השיר שלי זה כמו שלום. בוא יבוא אם רק נאמין. טוב שיר בלי מנגינה, מאשר מנגינה בלי שלום. אז אתה מוכן? כמו שאמר המשורר הסיני, לו היו גפורים, הייתי מדליק את הסיגריה. זה יפה מאוד. אתה מוכן או לא מוכן? מוכן, אני רוצה להשאיר לכם שיר גיאוגרפי, ביוגרפי, שכתבתי לעצמי, ואני שר בעצמי. בבקשה. בבקשה. אוף שימון, חתוך את השמיים, טוס לאן, שבא לך, בא לך הקל, ישכח, לחזור בעוד יומיים, העם איתך, העם איתך. כן. משהו. אנסר. משהו. תגיד, אתה מכיר את הקול שעושה כלב שדורכים לו על הזנב? מכיר הקול. אז זהו, זה היה הרבה יותר נורא. מעולה. אז יש לי סיבה לאופטימיות. אני מודה לכם שחזקתם אותי ואימנתם בי. תסלמו, תקרמו, סלמת עליכם. תתקשר אליי? לא. ידעתי שכן. אני אופטימי. ערב טוב. אגב, אני לא רוצה לשחד אתכם, אבל אם אתם בוחרים בי, אני מביא לכל אחד מכם עותק מספר של עמוס עוז שהוא עוד לא כתב. תודה. תסלם. כל טוב. אנא ג'ויש. בכיף. סלמה. דש בבית. הלך? כן. תשמע, אני אתבע אותך, אתה עושה לי נזק בלתי הפיך. אני מצטער מאוד, אי אפשר ככה. מה אתה רוצה? מה תתרגע? נו, הבא בתור בבקשה. המשך המבחנים מחר, האורח הבא שלי רק ב... אנחנו בתור הבורא אין לנו כלום. סנדוויצ'ים אנחנו עושים מחצץ. השגריר. ממרח זפת. אתה יודע. השגריר. מה קרה? יואו. מה קרה לך? הלא מאמין. חלמתי שאני שגריר הטליבן ואיזה אשכנזי מהטלוויזיה מראיין אותי עם שאלות מנג'סות. לא נעים לי להגיד לך, אבל זה לא חלום, זאת המציאות. רגע, ומפת הדרכים והסכם, זה גם מציאות? לא, לא, זה חלום. אז נרגעתי. תגיד, זה נכון מה שאומרים פה, שרנטיסי הוא כמו בן לאדן? לפני שנתחיל, אני רוצה לשלוח איחולי החלמה לכל מי שנפגע בהתנגשות. למי בדיוק? שרון ומופז. רגע, אז בן לאדן ורנטיסי זה אותו דבר? הצחקת לי את העז. למה? לא יודע, אמרת משהו? פה קרועה מצחוק. לא נושמת, העז יכולה למות. זה כנראה מההומור הבריטי שלך. שטאפ, שטאפ. שנתה מטומטמת. בסדר, מה אתה אומר על ההשוואה בין רנטיסי ובין לאדן? בין לאדן ורנטיסי זה שני דברים שונים, זה לגמרי, אין דבר כזה, זה כמו שמיים וריבה. תוכיח. לבין לאדן יש זקן. גם לרנטיסי. לבין לאדן לא סובל את היהודים. ורנטיסי? שונא אותם, זה משהו אחר לגמרי. בסדר, מה שחשוב זה ששניהם טרוריסטים. כן, אתה טועה, בין לאדן הוא טרוריסט, רנטיסי המניה כולם מחבלים. מה ההבדל? כי שטרוריסט זה בלועזית. זה עושה רושם הרבה יותר מכובד בכרטיס ביקור. תגיד, I'm a terrorist, take my card. רגע, שנייה, שנייה, לבין לאדן יש כרטיס ביקור? נראה לך פגל! היה לו כרטיסי ביקור, אבל הוא עשה מהם פילטרים לג'וינטים. מה שמביא אותי לשאלה הצפויה, למה שלא תסגרו אותו וזהו? את רנטיסי? לא, את בין לאדן. או, על זה רציתי לדבר איתי. אנחנו מוכנים להחזיר את החוץ שרמוט הניאלי לבסיס. אבל יש לנו תנאי. נו, איזה הפתעה נעימה, מה התנאי? שיעשו איחוד מחדש של משינה עם חיים יבין ורגע עם דודלי. אבל חיים יבין ודודלי לא היו במשינה. אדוני, בעיה שלכם! זה התנאי, take it to limlet, המולה מוסמוס! רוצה לצחק איתי ברופא רנטיסי? יאללה, אני לא יודע למה אני צוחק, אני יושב על גזר כמעט שעה. האורח הבא שלי הוא יליד קווקז! אני רואה, את מסתירה לי
שאני שואל מה את חושבת את פשוט אף פעם לא איך את לא רואה מה את עושה לי מה יהיה הסוף את משתנה לי מה אני רואה את מסתירה לי שאני שואל את לא שאת נוחת כאן אני תמיד נשאר למה את בורחת ונזכרת שום דבר בינינו לא נגמר את מחיה אותי כשאת צוחקת מלאה אותי בטוב וגם בטרע שאני שואל מה את חושבת איך את לא רואה מה את עושה לי מה יהיה הסוף את משתנה לי מה אני רואה את מסתירה לי שאני שואל את לא עונה לי ההיגיון שלי בורח הולך לו לאיבוד כל פעם שאני בלעדייך משתגע ומרגיש כל כך עבור אני פשוט אוהב אותה אז איך את לא רואה מה את עושה לי מה יהיה הסוף את משתנה לי מה אני רואה את מסתירה לי שאני שואל את לא עונה את עושה לי מה יהיה הסוף את משתנה